שלום מיכאל ושלום אדם. אנחנו נפגשים שוב, נפגשנו כבר מיכאל פעם אחת, ואנחנו הולכים לשמוע על היחידות המיוחדות של רוסיה, ככה פחות או יותר בהיסטוריה והיום ויכולתם וכישוריהם, כמובן בהקשר למלחמה באוקראינה, ועל כל המערכת הזאת של רוסיה, אוקראינה, מזרח התיכון, ישראל. אז בבקשה. שלום רב אורי, שלום רב אדם, שבת שלום. שמח שוב פעם להיות איתכם כאן. זה, עוד פעם אני אגיד, זה בשבילי כבוד להיות עם אדם כמוך. תודה רבה לך קודם כל על הבמה שאתה נותן. אני אתחיל כמובן עם הקווים המקבילים. יש הרבה ויכוח היום במדינת ישראל. האם, כיצד אנחנו מתייחסים למלחמה הזאת בין אוקראינה לרוסיה? וכיצד אנחנו מתייחסים למלחמה הזאת בין רוסיה לאוקראינה, לפלישה הזאת הרוסית לשטח אוקראינה, מלחמה שלא ראינו אותו כבר 80 שנה, לא ראינו מלחמה כזאת. ומה אנחנו עושים? אנחנו נראה תשובה לאחד הצופים שראה סרטון קודם ושאל שאלה לגבי יחידות מיוחדות. את השם של הצופה מיד אני אוציא אותו מהרשת, הוא שאל שאלה מאוד מאוד חכמה, ובהחלט ראוי שניתן לו לפחות התחלה של התשובה, כי התשובה לשאלה שלו היא גדולה. אז בוא נתחיל. אז קודם כל אנחנו צריכים להיכנס קצת להיסטוריה של האימפריה הרוסית. אני אומר אימפריה הרוסית ולא מתייחס לזה שהחל מ-1917 זה הפך להיות מדינה קומוניסטית, רפובליקה קומוניסטית, לאחר מכן זה ברית המועצות, לאחר מכן זה רוסיה, פדרציה רוסית, אבל בסופו של דבר האימפריאליזם לא עזב את השטח הזה במשך כל ימי קיומה, מאז ששושלת רומנוב התחילה עד היום הזה. כמובן הם התחלפו, שכתבו את ההיסטוריה מחדש וכו', אבל אבא מתייחס למתרחש. אנחנו צריכים לראות אירועים מרכזיים ביחס לאוכלוסייה של רוסיה וביחס לקבוצות אתניות בתוך רוסיה, אוכלוסייה ככלל וקבוצות אתניות בפרט. אנחנו נתחיל מ-1903. אנחנו מדברים על כתיבת ספר שנקרא פרוטוקולים של זקני ציון. פרוטוקולים של זקני ציון, יש אגדה כזאת שאחד הסוכנים החשאים של הצער גנב את הספר הזה מתיק של תיאודור הרצל, ולמעשה פרסמו אותו כדי שכל המידע מה היהודים חושבים. בפועל הספר הזה נכתב על ידי אוכרנקה של הצער, שזה מעין ה-FSB של היום, השירותים החשאים. נכתב למה? באותה תקופה רוסיה עברה איזשהו תהליך של אינדוסטריאליזציה, איזושהי תעשייה, והחקלאים למעשה יצאו משטחים חקלאיים והתחילו לעמוד במפעלים, כי זה היה יותר טוב בשבילה. רק מה? הם לא איבדו את האדמה. לא איבדו את האדמה, היה רעב. אגב, באותה תקופה מי שהציל אותם מרעב זה היה ארצות הברית, ששלחה אוניות, והם פרקו במורמנסק את הספורה, את החיטה, וכך הם ניצלו למעשה ממוות מרעב. אבל הלחצים בתוך רוסיה גברו כלפי הצאר. הם היו צריכים להסיט את מה שנקרא לתת למישהו שהוא אשם בזה, מה שנקרא לתת תפקיד לאשם, וזה כמובן היו היהודים ש-20 שנה לפני כן או 15 שנה לפני כן הם עברו פרעות בפעם הראשונה ב-1881, והתוצאה שאנחנו זוכרים אותו מ-1903, פרוטוקולים של זקני ציון, זה היה פרעות קישינב לדוגמה. ואז היהודים התחילו להאשים אותם בכל מיני דברים, היהודים גם כן התחילו לצאת וננסה להילחם נגד זה, ואנחנו רואים הרבה מאוד יהודים מהפכנים ב-1917 שהשתתפו בזה, זה היה הרבה יהודים מהפכנים.
אז למעשה דמוניזציה של המיעוט היהודי, העברת תשומת לב של שאר האוכלוסייה על היהודים כאחראים על כל צרות של האימפריה. בפועל יצירת התעשייה הוציאה את החקלאי מהאדמה כמו שאמרנו וגרם למחסור במזון. היות ויהודים חיו אחרת וחיו בנפרד, הם היו מקור למזון והם אמצעי להוצאת קיטור. גם הצבים הוציאו וגם בזזו את היהודים, אז הם עשה איזשהו, לקחו איזשהו פור של 15 שנה, פחות או יותר של שקט, למרות שמהנקודה הזאת זה בהחלט כבר ב-1905 אנחנו רואים כבר את המהפכה, הניסיון המהפכה הראשונה שכשלה, לאחר מכן אנחנו רואים במשך כל התקופה, הופעה של לנין וכו'. אנחנו נדלג על כל האירועים האלה ונעבור ל-1918. התחילה הגירה הגדולה. הגירה הגדולה לאחר שלמעשה הופעה לצער, לאחר שהייתה כבר מהפכה בולשביקית ב-1917, היו צריכים לבסס את השלטון. אז התחילו להעביר עמים מאזורים ההיסטוריים שלהם לאזורים האחרים. אנחנו נתייחס לזה בהמשך. כדי ליצור איזושהי הומוגניות ונתק היסטורי של אותם העמים לאדמה שלהם, כדי ליצור משהו חדש, איזשהו אידיאל חדש, איזשהו אדם סובייטי חדש. וזו הם היו צריכים כדי למעשה ליצור את הלחץ תמידי לצייתנות. כדי שיהיה להם צייתנות אצל האוכלוסייה, האוכלוסייה צריך להיות תמיד בלחץ תמידי, בהישרדות, במקום חדש, באדפטציה, בלימוד של חומרים חדשים וכו'. ב-1928 התחיל רסקולת שיבני. רסקולת שיבני הזה למעשה אנשים שכן הצליחו למרות לתהפוכות האלה בשטח של ברית המועצות, היו אנשים שכן הצליחו מבחינה כלכלית. אלה היו בעלי אדמות, אלה היו בעלי מפעלים, וכדי למעשה לעשות עלמה לרכוש שלהם, הם עשו להם דמוניזציה. הם אמרו, הנה אלה מוכרים ביוקר, והם אשמים בכל הצרות שלכם. מה שהם עשו ליהודים, עכשיו עשו לתעשיינים. בסופו של דבר, לקחו את הרכוש שלהם, אילימו את כל הרכוש שלהם, כל מי שהתנגד באופן חמוש, הרבו אותה. מה המסר של זה? שאין צורך באדם עצמאי. הם לא רוצים אדם עצמאי, הם לא מעוניינים שבן אדם שיהיה לו איזשהו רכוש. ב-1935 התחילה את אותה פעילות נגד החשיבה חופשית, כלומר כל העורכי דין, אנשי חינוך, מהנדסים, אנשי צבא, התחיל ב-1935, זה נקרא הרפרסיה הגדולה, שנמשך עד שנת 1941, למעשה עד לתחילת המלחמה. בתקופה הזאת איבדו חייהם, אומרים עשרות מיליוני אנשים, אבל התיעוד אומר כמה מיליונים, אבל עדיין זה המון המון אנשים. זה מה שנקרא רפרסיה סטליניסטית. השמדת חשיבה חופשית, יצירת אדם סובייטי. צייתן, שמה שהמפלגה אומרת, מפלגה הקומוניסטית אומרת, מה שסטלין אומר, זה האמן באמת. ב-1939 הדבר הזה זולג כבר מחוץ לגבולות ברית המועצות. אנחנו רואים פלישה לפינלנד, על מנת לשחרר את עם הפיני, ואני מצטט, ממיליטריזם של השלטון. מזכיר לכם משהו? אז זה. כי בפועל לא היה פינלנד, זה היה אימפריה רוסית. זה אין עם פיני. מה זה הפינים האלה בכלל? זה חלק מעם אימפריה הרוסית, צריך לצרב אותם, לשחרר אותם ממיליטריזם. תוצאות אנחנו זוכרים, הפינים לא כל כך הסכימו איתם. נראה לי שעד היום לא מסכימים איתם. 1940 אנחנו רואים פלישה לפולין. אני בטוח שיש בשיחה שלנו בן אדם שמכיר את הסיפור הזה. הסכם ריבנטרופ מולוטוב הביא את זה, פולין חולקה לשני חלקים. לבוב צורפה לברית המועצות באותה תקופה. בקיטים הרגו קצינים פולנים שהיו לאומנים פולנים, ממש הצבע של העם הפולני. וזה היה כדי לשחרר את העם הפולני מהרודנות של הפנים, ככה הם קראו לזה. והציגו מפה חדשה בכיכר במוסקבה עם גבולות חדשים
שסטלין בעצמו חתם עליו, אגב סטלין לא היה חותם על אף מסמך, על המסמך הזה הוא חתם. בגדול יוסף ויסריונוביץ' סטלין כתוב E.S. סטלין, זה הגבולות החדשים של ברית המועצות. אנחנו לא נתייחס למלחמת העולם השנייה, כי פולין בסיומה חזרה להיות חלקית חופשית, אבל לקח עוד 50 שנה עד שהיא חזרה לעצמה. 1956, פלישה להונגריה, ביסוס הקומוניזם, החלפת שלטון, כי בסופו של דבר כל העניין של ההונגרים שרצו יותר להיות חופשיים, ברית המועצות לא הסכימה עם זה, וזה היה מדינות ברית ורשה. 1964, אנחנו חוזרים למתרח התכנון, קג"ב בכבודו בעצמו מכיר את אש"ף, מקים את אש"ף. יש שתי מקורות, היה ראש המודיעין הרומני שברח ב-1978, אם אני לא טועה, אל תתפסו אותי בשנה, שכחתי, אבל זה היה בשנות ה-70, שהוא ברח, הוא סיפר בקפדנות כיצד הם הקימו ביחד עם הקג"ב ומימנו את אש"ף, וימנו את אש"ף, ונתנו להם לגיטימציה, וכתבו להם את האידיאולוגיה של עם הפלסטיני. כל הדבר הזה מתועד, ויש הצלבה עם המקור השני של סוכן רוסי שברח, שסיכם, הוא לא הביא מסמכים מקוריים, אבל הוא סיכם את המסמכים החשובים, שהוא עבד כמפקד הארכיון, או מנהל הארכיון של הקג"ב. הוא לא יכל לצלם שם שום דבר, אבל הוא עשה סיכומים ידניים, ובסופו של דבר זה פורסם כספר, שם אני לא זוכר, אני אחר כך אתן לכם את התמונה שלו. וכאן ב-1964 אנחנו רואים איזושהי העדפה של העולם הערבי, איזשהו ויכוח עם האמריקאים, מי יותר טוב לערבים. זה בא על חשבוננו כמובן, ללא ספק. אגב, עד שנת 1960, עד למעשה מות של סטלין, הם היו די פרו-ישראלים, די פרו-ישראלים. לא הייתי אומר שבהכל, אבל לא ציבור, ועד ש-1964 הם הקימו את אש"ף. 1968, פלישה לצ'כוסלובקיה, קצרתי את צדיק סמך, צ'כוסלובקיה, ביסוס הקומוניזם והחלפת שלטון. כל מה שאנחנו רואים היום באוקראינה להצטרף למערב, הצ'כים וסלובקים רצו את זה, ברית המועצות לא כל כך הסכימה, חודש שלם של מרחץ דמים, החליפו שלטון. 1979, פלישה לאפגניסטן, ביסוס הקומוניזם, החלפת שלטון, למרות שכמאל בברק, שהיה ראש המפלגה הקומוניסטית באפגניסטן, הוא היה מעין בן ברית שלהם, הם עדיין החליפו אותו, הם פלשו לאפגניסטן, הרגו אותו בארמון שלו, בארמון הנשיאותי. גם ספצנז אז, אגב, פלש שם והתחילה מלחמת אפגניסטן שנמשך עד 1910 שנים, כמעט 1988-89. 1992, פלישה למולדובה, הגנה על הרוסים, הפעם זה, עכשיו איך הרוסים הגיעו לטרנסניסטריה? זה גם כן שאלה, זוכרים את ה-1918, תחילת ההגירה הגדולה? אז חלק מהאווירה הגדולה, הרוסים הגיעו לטרנסניסטריה, עכשיו צריך להגן לאחר ברית המועצות. אז הם כבשו שטח של מולדובה, החלפת שלטון, כיבוש שטחים. 1995, פלישה לצ'צ'ניה, אנחנו זוכרים את הבדלנות הצ'צ'נית, די אכזרית אגב, וביטול העצמאות שלהם, וביסוס שלטון על ידי, בהתחלה הקדירוב האב, עכשיו הקדירוב הבן. ו-2008 פלישה לגיאורגיה, הגנה על הרוסים או אזרחי רוסיה יותר נכון, היות ובדרום אוסטיה ובאבחזיה מחוזות גיאורגים הם חילקו דרכונים רוסיים, והדבר הזה היווה כתירוץ להיכנס לשטח של גיאורגיה, לכבוש אותה כדי להגן על האזרחים שלהם. 2014 אנחנו רואים פלישה לאוקראינה, הגנה על הרוסים, אותו דבר, להגנה על השפה הרוסית, כיבוש שטחים ושליטה בהם. ומה שחשוב פה זה באמת דמוניזציה של האוקראיני כאוקראינה כבלתי לגיטימית, ביטול עם אוקראיני כי בפועל הם רוסים, יצירת עם רפובליקת
עצמאיות עממיות של דונץ ושל לוגנס. אגב, זו סתירה. כלומר, כיצד עם דונץ קיים אם הם רוסים, ולמה אוקראיני, שיש לו היסטוריה עם האדמה הזאת, הן מהרוס של קייב והן מהסט של זפורוז'יה, למה הדבר הזה לא לגיטימי? כלומר, זו סתירה. אימון ולגיטימציה של צבאות רפובליקות אלו, בפועל זה צבאות רוסיה שנכנסו ונצבעו כ-DNR ו-LNR, והגירת אוכלוסיות נוסח 1918 מרוסיה לשטחים האלו, גם של קרים, גם של דונץ וגם של לוגנס. ו-2022 זה מלחמה באוקראינה, דמיליטריזציה, דנאציפיקציה, דנה מולדת, אוקראינה לפולנית, אני חושב מכירים את זה כבר המשנה הזאת. כלומר, אנחנו רואים את הטבלה הזאת, המשפך הזה, ב-119 בשנה. שום דבר לא השתנה. שום דבר לא השתנה. אנחנו ניכנס כאן, הנחת יסוד, הפרד ומשול, נוסח אימפריה רוסי, בן אדם, ללא היסטוריה, מסורת שמחוברת לאדמה. כלומר, היסטוריה, הכוונה שלו אישי, ללא יכולת הגנה עצמית, ללא חוש בעל ערך כלכלי, ללא ביטחון ביום המחר, אני אדבר יותר, ברית המועצות היא האמצע של המשפך הזה, שרוי בהישרדות יומיומית, המאמין באידיאולוגיה שמלמד השלטון, מקבלו כאמת אולטימטיבית, קל לשליטה והפעלה בכל עת. לא משנה שהיום יש יותר רכוש פרטי, פחות רכוש של המדינה, התוצאה אנחנו רואים אותו כיום. שימו לב לסרטון שהכנסתי פה. החבר'ה האלה שאתם תראו אותו בסרטון, הביאו פצועים על גבם בנקודת, בנאפל, בסדר, נקרא לזה נאפל, נקודת איסוף פלוגתית. הבן אדם שמקבל אותו, תראו מה הוא עושה להם, אלה לוחמים. אני אחסוך לכם את המילים היפות שהבחור עושה, וכמובן האכזריות שהוא מתייחס לאנשים שפינו פצועים. מדובר במפקד הנאפל שאוסף את הפצועים, הוא אומר, למה עזבתם את העמדה? למה הבאתם כל כך הרבה פצועים? כלומר, הם היו צריכים למות שם. שימו לב ליחס ללוחם, שימו לב כיצד לוחם שנשלח לחזית, להילחם, לשחרר את האדמה סוקול, תראו כיצד מתייחסים אליו. כיצד אזרח רוסי מתייחס לזה? אני חושב שהוא אפילו לא מגיב. זה התוצאה של כל התקופה הזאת שאנחנו ראינו. זה התוצאה שהביא את הרוסים למצב הזה. של עדר שמובל, ואם הוא לא עושה את מה שאומרים לו, מרביצים לו, מתחזרים אליו. אנחנו לא יכולים לראות את הדברים האלה בצבא הגנה לישראל. אנחנו לא יכולים לראות את הדברים האלה בצבא ארצות הברית, בצבאות מערב. רק, כלומר, אצלנו הזובו של לשפוך מים עושים בלגן. תראו מה הוא עושה להם. חוץ מלראות בהם, הוא עשה להם הכל. הרביץ להם, שבע להם עצמות. לא רוצה להתייחס לזה, אני לא רוצה. רק תראו, זה התוצאה. כיצד נוצר הפרד ומשול ברוסיה? קודם כל מתייחסים הן לקבוצה והן לאינדיבידואל בהתאם לרמה של האוכלוסייה. ההגירה הגדולה, העברה וניוד של עמים שלמים ברחבי ברית המועצות, הכניס אזורים שלמים של רפובליקות ברוסים אתניים ובעלי אידיאולוגיה קומוניסטית. כלומר, אם במקור טטרים גרו בקרים, אז הם הועברו באזור של קזחסטן, ויש ממש מפות כאלה שיש אפילו בוויקיפדיה, הן די נאמנות. יהודים שהועברו לאזור בירוביג'אן, שזה בכלל במזרח הרחוק, באזור של גבול עם מונגוליה וצפון קוריאה. אנחנו מדברים על הרוסים שהועברו לטרנסניסטריה, אנחנו מדברים על הרוסים שהועברו למזרח אוקראינה, אנחנו מדברים על אוקראינים שהועברו לסיביר, כלומר, העבירו ממקום למקום וככה יצרו איזשהו הפרד ומשול. רסקולצ'י ואני דיברנו עליו, מלחמה פיזית בבעלי אדמות ועסקים רווחיים, עלמה של חור פרטי וכלכלה משותפת.
קומוניזם, קומוניזציה. אויב העם, 1935, מלחמה פיזית ואידיאולוגית נגד אנשי צבא, אינטלקטואלים ועוד, שדווח עליהם, שמישהו דיווח עליהם, שנחשב בפעילות כלשהו נגד המשטר סטלין. זה נמשך קרוב לשש שנים, עד לתחילה של המלחמה הפטריוטית הגדולה. עכשיו, אם אנחנו לוקחים את האויב, אני אספר לכם סיפור שאני שמעתי אותו מסבא שלי, שהיה רב. היה מורה בבית ספר שהעביר ביקורת ב-1938, משהו כזה, העביר ביקורת על המורה שלו. המורה עמדה עם הגב לתמונה של סטלין, והוא עמד מול המורה, כאשר תמונה של סטלין מולו, והוא אמר לה ככה, את לא תעשי ככה. ואז מישהו ראה את זה מהחלון, ואמר שהוא נפנף אצבע כלפי סטלין. הבן אדם נעצר, נשלח לסיביר, גורלו מאז לא ידוע. כלומר, על הדברים האלה, וכך פגעו. דמוניזציה של כל דבר שאינו פועל יוצא של האידיאולוגיה המרקסיסטית-לניניסטית, הוא בשליטת הממשל הקומוניסטי. דת מימי הצער, דתות אחרות, כל דבר צריך לשרת את הממשל, אחרת אין לו זכות קיום. היום הדבר הזה הוא עבר איזושהי טרנספורמציה. אם אתם תשימו לב, היהודים ברוסיה, ופוטין מדבר יפה גם עם היהודים, וגם עם המוסלמים שיעים, וגם עם המוסלמים הסונים, וכולם כאלה אגודה אחת. כלומר, פוטין כן די הצליח לרכז תחתיו ולמטרות שלו את כל הדתות. כולם מדברים באותה שפה, כולם אוהבים את סבתא שלהם, ואף אחד לא מטיל ביקורת על הממשל ביחס לדת שלו. כלומר, אם בהלכה אומרים שאסור לעשות כזה דבר, אז לא מדברים על זה. האדם הסובייטי בחברה סובייטית, יצירת אלטרנטיבה אידיאלית כתחליט לריבוי רבדי החברה, שלא מכירה בלאומים, מדינות, חברות, דתות ועוד. זה היה בזמן ברית המועצות, הדבר הזה נשאר, רק נתנו זכות קיום לדתות, לחברות שונות, אבל הם חייבים להיות כולם בשלום ובחיים. הבסיס זה נוצרה תשתית אידיאולוגית, חברתית, כלכלית, שמבטיחה עבודה נוחה של הגורמים שונים, אזרחיים, צבאיים, מודיעינים, למימוש תוכנית של ברית המועצות, ולימים פדרציה הרוסית. זהו מין מסנן. כלומר, מה שאנחנו רואים אותו, מה שראינו בסרטון הקודם, זה תוצאה ישירה של הפרד ומשול. אני כאן ריכזתי את זה, את הנקודות החשובות ביותר. יש פסיכולוגיה שלמה כיצד לעשות את זה. הרומאים התחילו לעשות את זה, הם עשו את זה בצורה יוצאת מן הכלל. אגב, הניתוק של יהודים מהאדמה הזאת, הראשונים עשו רומאים. כלומר, לנתק אותו ולנתק אותו ולקרוא לאדמה הזאת בשם אחר, מג'ודיה לפלשטינה, כדי שלא יהיה זיקה, כדי למעשה להוקיע את העם הכי מורד באימפריה הרומית. עכשיו, האם יש עוד מדינות עם אידיאולוגיה אימפריאליסטית? כמובן שרוסיה, הקמה מחדש של אימפריה הרוסית, אנחנו דיברנו על זה במצגת הקודמת, ואידיאולוגיה נציונל-אימפריאליסטית, אני קורא לזה, של אלכסנדר דוגין. אלכסנדר דוגין שבתו נכנסה למכונית, ובמכונית הייתה פצצה ונהרגה עם בן זוג שלה, למעשה כנראה כיוונו לדוגין עצמו, אבל הוא אבי האידיאולוגיה נציונל-אימפריאליסטית. למה נציונל-אימפריאליסטית? כי באידיאולוגיה אנחנו קוראים אותה, אנחנו רואים גם אידיאולוגיה נאצית. אנחנו רואים אותה באידיאולוגיה נאצית. הוא מושפע גם ממיינקאמפ וגם אידיאולוגים אחרים, מצטט אותם, משנה שמות, וכותב את זה במה שנקרא נוסח רוסי. אנחנו רואים את טורקיה, הקמה מחדש של אימפריה האוטומנית, האמביציות של ארדואן הן גלויות, אידיאולוגיית אחים המוסלמים, בשיתוף עם אסטרטגיית מביא בטן, שהורחבה גם ליבשה. אנחנו רואים את הפעילות של הטורקים באוויר בים האגאי, אנחנו רואים פעילות של הטורקים ביחד עם השלטון האיסלאמיסטי בלוב, שנלחמת נגד גנרל חפטר, שבתמיכה של רוסיה והמצרים, אנחנו רואים את השליטה בקפריסין מ-1975
בצפון קפריסין, אנחנו רואים את הפלישה של הצבא הטורקי בצפון סוריה, אנחנו רואים את התוכנית של הדאווה שטורקיה מקיימת, אני לא זוכר את את הארגון שעובדת בירושלים, שמקדם את האינטרסים הטורקיים בירושלים, ואנחנו רואים את הלחימה נגד ארמניה לצד אזרבייג'אן, ולמעשה, אגב, ארמנים נפגדו על ידי הרוסים, כי הם פשוט לא יכולים להתמודד עם הצבא החזק של טורקיה. היום אין יותר צבא אזרי, יש היום צבא של טורקיה ואזרבייג'אן כצבא אחד, ואנחנו צריכים להכיר את זה גם כן. אגב, אותו דבר, רוסיה לא עזרה גם לגיאורגיה ב-1795 נגד איראן. כאשר איראן פלשה כדי לכבוש את טביליסי, והצאר איראקליון השני כבר חתם ברית עם רוסיה על הצטרפות של גיאורגיה לאימפריה הרוסית, והצאר הרוסי הוציא את הגנרל טוטלבן שהיה אמון על להגן על טביליסי מגיאורגיה, הוא לא השתתף בלחימה, והצבא הגיאורגי הובס בקרב של 3 ימים, כאשר הוא מנע בסך הכל 5,000 אנשים, והצבא הפרסי בראשות אגה מחמד חאן אל-קג'אר, עם צבא של 35,000 עד 40,000 איש, כבשה את טביליסי, בזזה אותה ולקחה הרבה אנשים בשבי. אז אנחנו מדברים על איראן, הקמה של מדינות פסאליות פרו-איראניות, שהוא עובד קשה מאוד בחצי ערב הסעודית, נגד ערב הסעודית עם התימנים, עובד עם הקטרים, עובד אולי קצת עם הקוויטים, לא ממש, אבל כמובן וכמובן עם העיראקים. הוא עובד עם הסורים ועובד עם החיזבאללה בלבנון. עובד עם הגאפ, עם הג'יהאד האסלאמי פלסטיני, ברצועת עזה, ומנסה לבצע דריכת רגל גם ביהודה ושומרון. הניסיונות של איראן להיכנס לאזור של הממלכה השמית הוא לא כל כך צלח. אבל בכל מקרה, אמביציות אימפריות אנחנו רואים של איראן. מצרים גם כן רוצה להיות בין ראש של מדינות צפון אפריקאיות, אולי מדינות סוניות, ביחד עם הערב הסעודית, אבל זה עדיין בחיתולים, הוא מתחמש, הוא בונה חיל האוויר חזק, חיל הים חזק, צבא יבשה חזק, הוא קונה אמל"ח גם מרוסיה, גם מצרפת, גם מארצות הברית, למעשה מכל מי שיכול לתת לו משהו. אגב, מה שהטריד אותי זה, הוא אמר כזה דבר, שרק המטוסים המרוסיים יכולים להיות שווה ערך למטוסים הישראלים. זה משהו שאנחנו צריכים להקשיב למשפט הזה ולחשוב עליו ולשים איזושהי תוכנית או שתיים, בטוח שאנשים שיש עושים את זה. אם אני שמתי לב, אז אנחנו מדברים על פעילות חתרנית. ההגירה הגדולה הציבה מיעוט שאמפתי לשלטון הרוסי. אוכלוסייה זו אינה נאמנה על שלטון החוקי לאחר פירוק ברית המועצות, ומוכנה לנקוט בפעילות פיזיות על מנת ליצור שלטון לידה. אנחנו מדברים על אותם דונץ, לוגנס וטרנסניסטריה. אנחנו מדברים על צפון גיאורגיה, אבחזיה ואוסטיה, אנחנו מדברים על חלק מן הגורנו קרבאך שהם גם פרו-רוסים, אנחנו מדברים על, איפה יש לנו עוד, חלק ממדינות הבלטיות, יש שם גם כן אוכלוסיות רוסיות, כן, נלחמות על זכותם לראות טלוויזיה רוסית וללמד בבתי ספר שלהם את ההיסטוריה של ברית המועצות. חדירת אלמנטים חתרניים יוזמים אנשי צבא, שירותי ביטחון לשעבר, שחדרו במסגרות מיומנות וחמושות, למטרת דסטביליזציה של השלטון הקיים ותפיסת מקומו. אנחנו ראינו בכל מיני גירקינים, ראינו כל מיני בזלרים, ראינו כל מיני ערפאתים, ראינו כל מיני קסמים סולימניים, אבל זה פעילות החתרנית שמתבצעת, הן נגדנו, הן נגד האוקראינים. בזה אנחנו די דומים. בזה אנחנו די דומים. יצירת תודעה לאומית
ללא עבר היסטורי. אנחנו לא יכולים למצוא בשום מקום איזשהו עם פלסטיני. הפעם הראשונה שאנחנו מכירים אותו זה 1964, לאחר שכתפו את זה בקגב, העבירו את זה למדינות ערב, מדינות ערב אימצו את זה ולקחו את זה לעבודה. מי שהיה אחראי ליישם את הצד הלוגיסטי של זה, זה היה כמובן מדינות ברית ורשה, שירותים החשאיים כמו שטאזי, כמו המודיעין הרומני, ההונגרי גם, וכמובן ברית המועצות קגב. במדיה, לגיטימציה, חימוש, מודיעין, הכשרה מקצועית, הכל. אוכלוסייה מועדפת לגיוס סטודנטים, אנשים שלא הצליחו לממש את הפוטנציאל שלהם. אנחנו נראה את זה גם בהמשך. כל העבודה מתבצעת בשטח ובשליטה חוקית של שלטון אחר. כלומר, אם אותו גירקינג חדר לשטח אוקראינה, ואם אותו לוחם פדאיון חדר בתוך שטח ישראל עד לפני 67 ולאחר מכן באזור של איוש ואסחה, למעשה הם חדרו שם כדי לעשות דסטביליזציה. אני יכול לומר כמה עדויות של אנשים שדיברתי, אנשים היו נוסעים לעזה כדי לעשות קניות לקראת החג, אנשים היו מגיעים מעזה כדי לעשות קניות בישראל. כלומר, היה איזושהי אידיליה מסוימת עד 1986-87, זה משהו שהשתנה עם האינתיפאדה. כלומר, ההכנה נמשכה כמעט 23 שנים, כמו שאגב באוקראינה. קצת נסתכל על האלמנטים חתרניים מרכזיים. אני שמתי בשתי קצוות את גירקין ואת קאסם סולימני. אני אגיד לכם למה. גירקין הוא אידיאולוגיה פרי פיתוח עצמי, הוא אידיאולוג, הוא מובל אידיאולוגיה. הוא בן אדם שהוא משכיל, אני אומר שהוא משכיל חלקית, אבל הוא מכיר את ההיסטוריה, הוא השלים חלק מההיסטוריה. מה שהוא לא למד זה היסטוריה של האוקראינים. לא למד שלאוקראינים יש גם זכות קיום. לכן אני קורא לו משכיל באופן חלקי. בן אדם קריזמטי, אידיאליסט, מטיל אימה, יהיר, גאוותן, סדיסט וטרוריסט. בן אדם הוציא להורג שבויים, הוציא להורג אנשים שלו, כלומר הוא די מאמין בהוצאה להורג, כלומר ערך חיי אדם מביא אותו לרמה של סדיסט, וכמובן כניסה לשטח של מדינה ריבונית, ללא ספק טרוריסט. תפקידו, דסטביליזציה של אוקראינה. איגור בזלר, אידיאולוגיה רוסית, אגב הוא נולד בשטח אוקראינה, אבל שירת בצבא רוסיה, למד באקדמיה הרוסית, הגיע לדרגת סגן אלוף, כמובן יציב נפשית, משכיל חלקית, כריזמטי, מטיל אימה, אגואיסט אגב, פזיז, סדיסט וטרוריסט, גם הוא הוציא אנשים להורג. ואגב, גם נלחם עם גירקין, היה לו ויכוחים איתו לגבי החלפת תחמושת, ניסה יותר תחמושת, הם ירו אחד על השני גם. ואנשים של בזלר כולם הודו שאף אחד לא שלט בהם, הוא היה מעין צבא אישית משלו. תפקידו דסטביליזציה של אוקראינה. אנחנו עוברים לאחד בשם מיכאיל טוסטיף, בן אדם שהוא היה כינוי גיבי, כנראה בגלל סבא רבא שלו, שבמקור שלו מגיאורגיה, לקח את השם שלו כמעין כינוי, אופורטוניזם והרפתקנות. הוא שירת בצבא אוקראינה במשך שנתיים, רצה להישאר בקבע, לא אפשרו לו, כי הוא לא היה מספיק משכיל, בן אדם הוא אימפולסיבי, נטול השכלה, אגרסיבי בלתי נשלטת, מטיל אימה, פזיז, פחדן, בגדן, סדיסט וטרוריסט. לא הייתי אומר שהוא בן אדם הייתי רוצה שהוא ישלוט במשהו. דסטביליזציה של אוקראינה, נקמה גם, אבל נקמנות לא זאת. ארסן פבלוב, אותו מוטורולה, רוסי אתני, הגיע בגלל שנעצר על כך שחטף איזשהו מכונית שהם טיפלו בו, נכנס לכלא, ואז אמרו לו, או שאתה הולך לדונבאס ועובר אימונים שם, ואז, או שאתה הולך לכלא, בחר ללכת לדונבאס, עזב את אשתו, את הילד שלו,
התחתן מחדש מבלי שהתגרש, הגיע עד למה שנקרא מעבדות למלכות, שלושת גירקין חי, איגור בזלר, לא כל כך יודע אם הוא חי או מת, אומרים שהוא מת, מיכאל טוסטיף מת, ארסן פבלוב מת. הוא גם הוציא אנשים להורג, אגרסיביות בלתי נשלטת, ערך חיי אדם ממש לא שווה כלום. יאסר ערפאת, הייתי קורא לו תרמיתו ותקדמית בביצוע, הבן אדם הטרוריסט היחיד שהגיע להכרה עולמית על ידי שימוש של מה שלמד בקג"ב. וגם בספרים הוא אומר, ראש המודיעין לשעבר של רומניה, שהבן אדם הזה הוא פשוט יישם את מה שהוא למד. הוא לא גויס, אבל הוא למד שם. הוא לא היה רשום כסוכן. אין לי בכל מקרה מידע על כך שהוא היה סוכן של קג"ב, שביצע איזה שהן משימות, אבל עצם הקמת אש"ף כתוכנית של קג"ב, אז הוא הנהיג אותו וקידם אותו למטרות שהוצבו לו. כסוכן, אף אחד לא אומר, לא מכריז אותו ברשימות. דסטביליזציה של ישראל. אבו מאזן, אומרים שהוא סוכן של קג"ב ותלמיד טוב. דו פרצופי, שקרן, מובל שנאה, מושחת. אפשר את הרחבת השליטה הרוסית בקרב הפלסטינים. הזכות הזאת שחמאס התקרבו זה בזכותו. הוא למעשה איפשהו בגד באש"ף, לכן אני קורא לו בגדד. דסטביליזציה של ישראל. קאסם סולימני, אידיאולוג ופעיל של דת המהפכה האסלאמית באיראן. אדם בעל ערכים. אדם בעל ערכים, משכיל, יציב נפשית, אידיאליסט, קפדן, כריסמטי ומנהיג. זה באמת אויב שצריך היה לחסל אותו. כל הכבוד לטראמפ. דסטביליזציה של המזרח התיכון. זה היה התפקיד. כלומר, אם אנחנו רואים כאן, אותם שיטות, אנשים שונים, מטרות דומות. ואנשים שהגיעו מכל מיני רבדים, מהשכלה, מהממשל עצמו כמו סלם קאסם סולימני, או איגור גירקין, הם בשתי קצוות, כי שני משכילים ושני הגיעו משירותים החשאיים של המדינות. קווי דמיון ושוני בין אוקראינה לישראל. ישראל אויב העולם המוסלמי, לפחות המדינות שלא חתמו על הסכם שלום עם ישראל, ואוקראינה זה רוסיה כמובן, יחס של האויב. רוב המדינות המוסלמיות בתמיכת סין ורוסיה, לא בתמיכה מערבית, כלומר אם אנחנו מדברים על מרוקו, שהיא מדינה ערבית ומוסלמית, שתומכת. אזרבייג'אן, שהיא די ידידותית לישראל, אבל מצביעה באום נגד ישראל באופן קבוע, כי מה לעשות, טורקים הם השולטים שם בפועל, אגב, דגל של אזרבייג'אן ודגל של טורקיה, כאן נמצא באותו גובה באזרבייג'אן. זה לא דגל אזרבייג'אן למעלה וטורקיה הכי גבוה ליד, אלא אנחנו מדברים על דגל טורקיה ואזרבייג'אן באותה רמה, בשטח אזרבייג'אן. מדינות שאינן מכירות בלגיטימציה של מדינת ישראל כמדינה לעם ישראל. למעשה עם ישראל, על פי אסלאם, אנחנו נענשנו על זה שלא היינו נאמנים לאללה, לכן לא מגיע לנו מדינה, אנחנו צריכים להיות מושפלים ללא מדינה וכו'. קראתי, יש לי פה בספרים, את הקוראן, את החדית'ים. לא יכול. רוסיה לא מכירה באוקראינה כמדינה לגיטימית של עם האוקראיני. אנחנו דומים בזה, אין שותפות גורל. שיטה, גישה צבאית, הקמת קבוצות לאומיות חדשות, שניהם אותו דבר. גורמי דסטביליזציה מחוץ למדינה, אידיאולוגים אסלאמיים או אידיאולוגים אימפריאליסטיים רוסיים, ארגוני טרור. אגב, אני רוצה לשאול כאן שאלה, למה מצרים לא עוזרת לעזה? ולמה עזה נחשבת, כאילו, אני יודע את התשובה, אבל למה עזה נחשבת ל-isolated? למה היא נחשבת ב-blockated? כאשר יש לה גבול עם מדינה מוסלמית סונית? בדיוק כמובן. אני צריך לשאול את השאלה הזאת. אתה רוצה תשובה? אנחנו מתייחסים שכל הצרות של עזה
יעלינו כאשר אנחנו גם לא נמצאים שם. אנחנו לא נמצאים שם. יצאנו ב-2005, אישרנו שם, אנחנו נותנים להם חשמל, אנחנו נותנים להם אוכל, אנחנו נותנים להם דואר, אנחנו, לא יודע, גוריסים, הרבה דברים אנחנו עושים בשבילם, אבל בסופו של דבר, יש פה מדינה מוסלמית סונית שיכולה לדאוג לזה שעזה תהפוך לסינגפור של העולם הערבי. היא יכולה להפוך, יש להם יציאה לים, הם חצי מסינגפור, אבל הם יכולים לעשות הרבה דברים טובים. רק צריך להשקיע שם. גורמי דלת סטביליזציה בתוך המדינה, כלומר, כל ההפעלה הזאת יצאה ויכוח אצלם, ויכוח מחריף, אני מרגיש מחריף, בין קבוצות של המדינה, על אופן פתרון הבעיה. אנחנו אומרים שאנחנו יכולים לפתור את זה כך, צריכים לתת להם שטחים, צריכים להחזיר להם, צריכים להכיר בהם, חלק מהעם, וזה יוצר איזשהו קרע ביניהם, וזה יוצר דסטביליזציה בתוך המדינה. זה משהו שנעשה בכוח האינרציה, על ידי הפעלה של טרור. אותו דבר קרה גם באוקראינה עד 24/2/2022. אותו דבר קרה באוקראינה. היה את המפלגות של מדבצ'וק שדיברו, אנחנו צריכים לדבר עם רוסיה, אנחנו צריכים להיות יותר עם רוסיה, אמרו אלה, אנחנו צריכים להתקרב למערב, היה מלחמה ביניהם, ממש פיקוח חריף. ב-2014 אפילו מפגינים נשרפו שם, שיטה להישרדות, דומה לזה של אוקראינה מבחינת ישראל, ודומה לזה של ישראל. כלומר, למה אני אומר את זה דומה, ואני למה לא מרחיב בנושא הזה, אני חושב שאנחנו צריכים להכיר את זה בסיטות הבאות, אני חושב שהמדינה שאנחנו שותפי גורל, זה אוקראינה. כמובן יש לנו היסטוריית עבר של פוגרומים, של קוזאקים, של עוד לפני כן, כן, לפני פוגרומים, של קוזאקים, עוד מלחמת עולם השנייה, אבל היה לנו את אותה היסטוריה גם עם גרמניה. אם סלחנו לגרמניה, כמה שלא נסלח, גם לאוקראינה, ונעשה איזשהו דף חדש. כי בסופו של דבר, אנחנו עדיין עובדים עם האוקראינים. המתכנתים האוקראינים עובדים בשביל תעשיות שלנו. אתה אפילו ריאנת אחד האנשים שעובד עם המתכנתים האוקראינים ועובד איתם באופן צמוד, ואני בטוח שגם שיתוף פעולה. יש לנו את אותם בעיות, ואגב, הרצון של האוקראינים להתקרב אלינו ולשכוח את האהבה הוא מאוד מאוד גדול. אנחנו שומעים את חלק מהממשל, לא כולם, חלק מהממשל, והממשל שכן קובע ויש לו דעה בנושא, שכדאי לעשות עם ישראל ולשדרג את היחסים. הם מבחינת השיתוף פעולה אסטרטגי בפיתוח אמצעי לחימה באוקראינה עם מפעל אנטונו, ועשינו, אני זוכר שמטוסים לבקרה ימית בשנות ה-90, אנטונו 72, עשו, שיפרו אותו בתעשייה אווירית. הייתי נוסע, בעברי שהייתי צעיר, הייתי נוסע דרך צומת אלעל, יש שם את החנייה של המטוסים, לפני כן לא היה שם את הכיסוי, והייתי רואה את אנטונוב 72 חונה שם. הייתי רואה את מיג 21 האוקראיני חונה שם. כלומר, היה כיסוי על הסמלים, אבל רואים בדיוק איך הכיסוי נראה, איך אני מבין את הצעת, מבין קצת במטוסים, ועל הסמלים של חילות האוויר, הבנתי שזה בא מאוקראינה. בכל מקרה, יש שיתוף פעולה, ומבחינת עבודה והצגת בעיות המשותפות האלה, בעיה אחת, זה גם יקל על ארצות הברית בלטפל בבעיות האלה. אם אנחנו מסתכלים, אז מה ההבדל, למה שרוסיה ואוקראינה לא יהיו חברים, ולמה אוקראינה כן רוצה ללכת למערב? ארצות הברית היא גם אימפריה. אנחנו לא יכולים להתעלם מזה שאימפריה. אבל האימפריה הזאת היא אומרת כמה דברים. בואו נראה את היחסים בין ישראל לארצות הברית. ישראל מנהלת מערכת יחסים טובה עם רוסים. ארצות הברית לא נכנסת בשיח הזה. לא נכנסת. מאפשרת לישראל את העצמאות שלה. ישראל לפעמים מצביעה נגד האינטרסים של ארצות הברית.
ארצות הברית מאפשרת לנו את זה ולא פוגעת בנו בסיוע שאנחנו מקבלים אותנו. הן מבחינת העמלה, הן מבחינת הפוליטיקה, הן מבחינת הווטו שהם מטילים בשבילנו. עוזרת לנו הרבה. אותו דבר גם אוקראינה. אוקראינה רוצה שותף כזה, ולא שותף שעושה לו אחת ל-20 שנה איזשהו טרנספר של האוכלוסייה, דחינוך של האוכלוסייה, ממש רודה בהם, וההיסטוריה מלמדת אותנו. לכן אם רוצה דווקא את השותפות המערבית, זה שותפות הרוסית. מבחינתנו, אוקראינה זה יכולה להיות שותף אסטרטגי. היום פולין ושותף אסטרטגי, היינו עם פולין. פולין קנה מאיתנו אמצעי לחימה, כיום הם קונים למעשה אמצעי לחימה, ומייצרים ביחד את הטנקים, ה-K2 שאנחנו מכירים אותו, שהם קוריאנים. הם קונים את המטוסים הקוריאנים, הם לא צריכים יותר את האוויוניקה שלהם. אנחנו מבחינת השווקים שלנו, אנחנו מאבדים את השווקים של הביטחון. השיתוף הפעולה עם אוקראינה כן יכול להביא לנו את השווקים האלה. כי בסופו של דבר אוקראינה תסיים את המלחמה הזאת והיא תישאר אוקראינה. לא יודע באיזה גבולות, אבל היא תישאר אוקראינה. ואם אנחנו נקדם את היחסים ונשדרג, אולי אנחנו גם נבטיח את האמפתיה ונדגיש את הנקודות הדמיון האלה, השניים האלה, אנחנו נדגיש את האמפתיה מצד העולם. זה מבחינת מה ששאלת אותי וסיימנו את השיחה הקודמת. כמה אני סיימתי את החלק הראשון? אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם, לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.